לפני הכל. לפני 3 ימים, יום הולדת, לפני 3 ימים, יום הולדת. נכון, מזל חגגתי טוב. 54, ווואלה, אני אגיד לך מה, אני מרגישה הרבה יותר טוב ממה שהרגשתי 10 שנים קודם. מדהים. מדהים, נכון? את תגלי לנו את השאחי שלך? תמיד את אני גם- מגלה. את אני גם כמו ספר נראית פתוח, אני. כמו עשור אחורה, חמסה עלייך. נשמה, תמשיכי, תמשיכי. אז ברוכים וברוכות הבאות לפודקאסט שלנו, עלק בריאות, ושוב אנחנו נפגשים. וזה מה שקורה, שדיאטנית קלינית ומטפלת ברפואה תזונתית, מחליטות להיפגש ולתת לכם את כל מה שחשוב, את כל מה שמעניין, את כל מה שכדאי בשביל לחיות בריא בעולם הלא בריא שלנו. אז נכון. הפעם אנחנו בפרק נשי במיוחד, נכון? כן, נשי הוא רלוונטי גם לכל הגברים, אבל בגלל שהמצבים שאנחנו הולכים לדבר עליהם תוקפים יותר נשים, כמו הרבה דברים אחרים, ועדיין כל בוקר אני קמה ואומרת, ברוך שעשני אישה, לגמרי. אבל הוא רלוונטי לכולם. טוב, מה שנקרא, כמה קטנה, ככה ככה שדע. חשובה. נחשו על מה אנחנו מדברים. לא, בוא לא נגיד רגע. לא מי נגיד, שיודע. אוקיי, אז בואו נעשה ככה. איבר קטן, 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 נמצא במרום הגוף שלנו, שוקל כולה 20 גרם. אבל הוא המנכ"ל הראשי של כל הפעולות בגוף. נו? מישהו מנחש? 3, 2, 1, טה-טה-טה-טה-טם. בלוטת התריס. כמה חשוב לדבר עליה, מדהים. זה באמת, כמו שאמרת, אין תא בגוף שההורמונים הנהדרים האלה של בלוטת התריס לא מגיעים אליהם. ולצערנו, זה אחת הבלוטות שהכי נתקפות בגוף. כן, יש המון המון מקרים של של פעילות, נדבר עליהם. אבל בואו נתחיל קודם, מה הפרפר הקטן הזה עושה? או, למה אנחנו בכלל, למה פרק שלם לדבר על הדבר הזה? אי אפשר, זה שליש פרק. לא, אז תקשיבי, קודם כל, כשאני פוגשת נשים, אה, כל כל אישה רביעית, חמישית, אני שומעת, כן, התחלתי לקחת כדורים נגד בלוטת התריס, כן, זה מדהים כמה שהתופעה הזאת רחבה. אבל בשביל זה אנחנו החלטנו שאנחנו פה גם מדברות. המינוח מצחיק, נגד בלוטת התריס. נגד, כן, נכון? זה אף פעם לא נגד, מסכנה, גם ככה יש הרבה דברים שפועלים נגדה, לא צריך עוד דברים נגדה. אשכרה. אבל תקשיבי, זו באמת תופעה, אה, אני חושבת ש70%, באמת, כאילו, אין לי את הסטטיסטיקה האמיתית, אבל אני חושבת על זה, 70% מנשים שהן מטופלות אצלי, הן מקבלות יוטירוקס, אטרוקסין, כל הדברים האלה וואו, 70% לבלוטת זה התריס. המון, זה המון, זה המון. זה כן. המון. טוב, זה לא הסטטיסטיקה, כן, ברור, הן באות בפועל, לטיפול. באוכלוסייה הבריאה, כן, מי שבא, אז כמובן היא באה מסיבה מסוימת, אבל באוכלוסייה, כל אישה שביעית, זה מטורף. כל אישה שביעית, זה זה המון, המון. המון. אגב, זה המאובחנות. יש גם הרבה נשים שלא מאובחנות בכלל, עם תת פעילות של בלוטת התריס, אנחנו נרחיב על זה, כי ונרחיב על זה זה, מאוד והאחוזים משמעותי. עולים. כן. נכון. אז יאללה, אז אלינה, מה היא עושה? ספרי. אני אספר מה היא כן, עושה. ספרי. תקשיבי, מה היא לא עושה? כאילו, זהו, בוא נגמור, בואו נסתכם, זה יכול להסתכם בזה, סתם. ככה, יש לה תפקידים בקצב ההוצאה האנרגטית שלנו. כמה אנרגיה הגוף שלי מוציא בזמן מנוחה, בלי שאני עושה שום דבר, זה נקרא BMR, Basal Metabolic Rate. רגע, עכשיו אני עושה את ההבדלה, דיברנו על זה כשלמדנו על הפרק. זה לא הבלוטה עצמה שהיא קובעת, אוקיי, זה קצב ההוצאה האנרגטית שלי, לא. אלא ההורמונים שהבלוטה הזאת מפרישה, הם מגיעים, יש להם קולטנים על כל תא ותא בגוף כל שלנו. תא ותא כל תא בגוף. ותא בגוף. והם בעצם אלה שמשפיעים על קצב ההוצאה. זאת אומרת, זה לא הבלוטה עצמה שיש לה איזה, כן, וסת כזה של כמה אנרגיה. זה חשוב לציין. יש לה פרוקסיז. נכון. בדיוק. נכון. היא שולחת את ההורמונים שלה, הם עושים את העבודה. אז התפקוד של הורמוני הבלוטה קובעים מה יהיה קצב ההוצאה האנרגטית שלי. הם קובעים זה התרמוסטט בעצם, מהטמפרטורות הגוף שלי, כן? זה מה שנקרא הומאוסטזיס. יש מצב בגוף שנקרא הומאוסטזיס, זה סטטוס קוו, כן? בישראל יש לו... שיווי משקל. זה שיווי משקל, בישראל לא עושה לי קונוטציות אחרות, אבל כן? בגוף הוא מאוד מאוד חשוב, אנחנו רוצים לשמור על הסטטוס קוו הזה, על ההומאוסטזיס הזה, בכל מחיר, ואחד מהתפקידים של הבלוטה זה לשמור על זה שהכל יהיה כמו שצריך, כן? יש לה מין
הסתכלות רחבה כזאת, מה צריך שיהיה בגוף, ושהכול יתפקד כמו שצריך. אז קצב הוצאה אנרגטית אמרנו, טמפרטורה אמרנו. דרך אגב, אפרופו טמפרטורה, זו הסיבה שכשהיא לא מתפקדת כמו שצריך, הבלוטה, המון נשים מדווחות שקר להן. כשלכולם חם מסביב, להן קר. הידיים קרות, הרגליים קרות, אין מספיק זרימה של דם, מהמם. בגלל הבלוטה. נכון. ובהקשר ישיר לנקודה של הבאזל מטאבוליק רייט, ל-BMR, זה ויסות משקל. נכון, אנחנו יודעות שנשים שיש להן תת פעילות של בלוטת התריס, מאוד קשה להן לשמור על משקל או לרדת במשקל, אז זה בקשר ישיר. מערכת העיכול, מערכת העיכול היא תנועתית, היא כל הזמן זזה, כן, הרעשים שיש לנו, היא כל הזמן זזה, ככה היא מעכלת. אז יש לה, ההורמונים של הבלוטה תפקיד גם בתנועתיות הזאת של מערכת העיכול, וגם פשוט קצב פירוק. הפירוק, העיבוד של המזון שאנחנו אוכלים. עכשיו תראו, אנשים שסובלים מתת פעילות בלוטת התריס, נשים, אני אדבר אליכן נשים כי אתן הרוב בסיפור הזה, אבל נשים שסובלות מתת פעילות של בלוטת התריס, סובלות מעצירות. עכשיו, הרבה פעמים הן לא מקשרות את זה בכלל לבלוטה, כי את יודעת, עצירות, אז אומרים לך, את לא שותה מספיק מים, את לא אוכלת מספיק סיבים, אבל לפעמים זה לא רק זה, לפעמים זו התנועתיות הנמוכה בגלל תת פעילות של בלוטת התריס. עכשיו, אותו דבר קורה הפוך, כלומר, אם אני ביתר פעילות של בלוטת התריס, אז אני אהיה כל 5 דקות בשירותים, כי תהיה תנועתיות כל כך גבוהה, שאני כל הזמן אצטרך להתפנות שם. אז זה עובד לשני הכיוונים, חייבים להבין, כלומר, כשאנחנו מדברים על תפקוד הבלוטה, תחשבו על, יש לכם כפתור ווליום, אתם יכולים להנמיך אותו או להגביר אותו, זה מה שהבלוטה עושה, מנמיכה או מגבירה את הווליום. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להיות בקצוות, אף פעם לא בקצוות, לא רוצים להיות בתת פעילות, וגם לא רוצים להיות ביתר פעילות. כמו שאלינה אמרה, אנחנו רוצים להיות בשיווי משקל שלנו, אנחנו רוצים להיות באמצע שלנו, אבל כשאנחנו הולכים לאחד הצדדים, הגוף חווה את זה בכל מיני דרכים, אפילו במצב רוח, נכון? מה קורה נכון. אם אני בתת פעילות של בלוטת התריס? אז יש לי מין דאון כזה, בלוז, כן? הכל יותר איטי. זה כמו שאת שומעת מוזיקה, ואת רוצה, ואת פשוט מנמיכה אותה, אז ככה המצב רוח שלך, ממש ככה. יש יותר דרדוך, יש יותר נטייה לדיכאון. להורמונים של הבלוטה יש אפילו תפקיד מאוד מאוד חשוב בבריאות של כלי הדם שלנו, בקוגניציה, בזיכרון, במוח, בתפקוד של המוח שלי, ובפוריות, כמובן. אנחנו יודעים איך אצל נשים בהיריון תמיד הבלוטה צריכה להיות בדיוק בטווח הנכון, ואני תמיד אפילו אומרת, מחמירים איתם, עם נשים נכון. בהיריון אפילו מחמירים, כלומר, אם קובעים למישהי רגילה, נגיד TSH, שתכף נדבר מה זה, ב-2.5 מקסימום, אצל נשים בהיריון מדברים על הרבה פחות מזה, כי הן צריכות להיכנס להיריון, מהמם. כלומר, להגיע ללידה במקום יותר טוב, כי בזמן הריון הגוף משתגע, כאילו קורים המון דברים, וזה גם משפיע על הבלוטה. וזה דרך אגב מה שמסביר הרבה פעמים, שהתפרצות של תת פעילות, או יתר פעילות, דרך אגב זה פועל לשני הכיוונים, תהיה אחרי לידה או בהיריון. כלומר, זה לא סתם. יש שם... נכון, אבל זה לא תמיד נשאר. זאת לא, אומרת, זה יכול נכון. להיות משהו נקודתי, כי לגמרי. בהיריון באמת קורים הרבה דברים מאוד משמעותיים על הגוף, והבלוטה, אגב, זה לא דבר רע, זאת אומרת, היא מתאימה את עצמה לזה שצריך לגדל עכשיו עובר, וכל ההורמונים משתנים, אז זה גם היא יוצאת מאיזון, וזה נורמלי. נכון, היא יודעת אבל גם ובדרך להחזיר כלל את היא עצמה. חוזרת, נכון. אם אתם מטפלים בה יפה, כן? נכון. ורגע, מה היה המשפט הקודם שאמרת? רציתי להגיד משהו חשוב בהקשר שלה? של נשים בהיריון, נכון, הבלוטה צריכה להיות, פתאום הערכים של ה-TSH פתאום יורדים. ואני שואלת, באמת אני שואלת, למה רק לנשים בהיריון? זאת אומרת, למה אצל נשים שהן לא בהיריון זה בסדר שה-TSH יהיה יותר גבוה? כן, היום אגב, מדברים כבר על הערכים שלו, אם אנחנו רגילים, תכף נסביר על ה-TSH, הוא לא הכי חשוב, אבל הוא פרמטר. אם אצל נשים בהיריון הוא צריך להיות יותר נמוך, למה לא אצל כולן? למה אנחנו שומרים על נשים בהיריון יותר משאנחנו שומרים על כל הנשים? אגב, אני אומרת נשים, לא אמרנו שאצל נשים המחלה הזאת מופיעה בין פי 8 ל-10. זה מטורף. אז יש גברים שסובלים מתת פעילות, אבל זה הרבה יותר נדיר, וגם כל המחלות אוטואימוניות, כמו שאמרתי באופן כללי. גם לזה ניכנס תכף ונבין נכון. את המשמעות של זה. אז בואו נסביר לה בכלל, יש פה בלוטה. היא מייצרת 2 הורמונים עיקריים. מהמם.
תכף אלינה תסביר לנו את כל הפלואו, איך זה מתחיל במוח ויורד עד למטה, אבל תדעו, אנחנו הולכים לדבר על כמה מושגים. אתם תשמעו T3, אתם תשמעו T4, אתם תשמעו TSH, ולא תבינו. תדעו שהבלוטה מייצרת את ה-T4 ואת ה-T3, ואותם היא שולחת לדרכם בשביל להגיע לתאים שלנו, מהמם. אוקיי? אבל לפני זה, קורים עוד כמה דברים. יאללה, אלינה, שוט. אגב, אולי אנחנו נוכל להעלות כזה, שיהיה להם ברור כזה. שקף כזה שקף באמצע כזה. הפודקאסט, מעולה. מיכאל אמר שכן. טוב, ככה. אז כמו כל הורמון בגוף, הוא אף פעם לא מתחיל רק מהבלוטה שמייצרת אותו. אוקיי? יש מאחוריו מערך שלם, שמסתכל על כל הגוף, מרגיש, בודק ואומר, אוקיי, ומתחיל לשלוח אותות הלאה, כדי שבסופו של דבר יהיה ייצור. אז ככה, ההפרשה מתחילה מההיפותלמוס, זה האזור במוח, שמפריש הורמון שנקרא TRH. הוא מאותת לאזור אחר במוח, שנקרא היפופיזה, להפריש לפי הצורך את ההורמון שנקרא TSH, שזה ההורמון שבודקים בדם. אוקיי, עכשיו... זה מה שאתם בודקים, זה לרוב מה שבודקים לכם עכשיו, בדם. רוב האנשים חושבים, רגע, TSH זה מה שהבלוטה שלי מפרישה, ממש לא. זה מופרש מהמוח. ה-TSH הזה אמור לתת בעצם את הגירוי לבלוטה, להגיד לה, אוקיי, אני צריך שתייצרי ותפרישי שני הורמונים, T4, אוקיי, שזה הורמון ההגירה. זה איזשהו מחסן כזה שהוא עוד לא פעיל. בעצם הצורה הפעילה של ההורמון זה T3, אז הבלוטה מפרישה T4 ומשחררת אותו כהגירה, שיהיה לי בשלוף עכשיו, אם אני צריך דחוף כאילו שיהיה מוכן, ו-20% היא מפרישה גם את ה-T3 הזה, אוקיי? את ה-T3 החופשי לעכשיו, לכרגע, הגוף שלי צריך באופן בהול. אז T4 זה להגירה. בסוף הוא יהפוך בתאים, בכבד, בכליות, יש כל מיני מקומות שיש שם המרה, ל-T3 הפעיל, אבל הרוב בעצם אצלנו נמצא בגוף בצורה של T4, אבל בסוף, ההורמון שנקשר לכל התאים שדיברנו עליהם, ומפעיל ועושה את כל הדברים הנפלאים שאמרנו שהבלוטה עושה, זה T3. אז יופי, אז הבלוטה יצרה T3 ובעיקר T4. אם היא הצליחה לייצר מספיק T4, היא נותנת משוב חוזר למוח, והמוח אומר ל-TSH, אוקיי, תוריד את הצעקות שלך, תוריד את הקריאה שלך לייצר יותר. הנה, אני רואה שיש מספיק, תוריד, לא צריך לצעוק כל כך חזק, הכל בסדר, יש מספיק. עכשיו, אחרי שהבלוטה יצרה את ה-T3 ואת ה-T4, יש לנו, הם לא יודעים לנסוע ההורמונים האלה בדם לבד, הם חייבים איזשהו חלבון נוסע, החלבונים האלה נושאים את ההורמונים האלה לתוך התאים, תאי המטרה, ושם, כמו שאנחנו אומרים, מתרחשת ההמרה. אוקיי. אז אם אני מבינה נכון, כן, אז התת-פעילות בעצם, כן, תכף נדבר על הסוגים שלה, אבל יכולים להיות לי תקלות בכמה מקומות, זאת אומרת, לא רק בבלוטה עצמה. לגמרי. אז יכול להיות שההיפותלמוס שלי לא מפריש מספיק TRH מכל מיני סיבות, יכול להיות שההיפופיזה שלי לא מפרישה מספיק TSH מכל מיני סיבות, אבל זה לא נגמר שם, זאת אומרת, זה לא מספיק רק להסתכל על ה-TSH, אלא יכול להיות שהגוף שלי מאיזושהי סיבה לא ממיר את הצורה הלא פעילה, את ה-T4, לצורה הפעילה. בדיוק, נכון? בדיוק, והעניין הוא, שתראי איזה קטע, T4 היא מייצרת מספיק. אז על פניו, ה-TSH מראה לנו ערכים טובים, כי רק T4 נותן משוב חוזר. אז ה-TSH מוריד הילוך בגלל שה-T4 בסדר. אבל מה מעניין אותנו ה-T4? ה-T3 הוא זה שמפעיל את התאים שלי, הוא זה שלוקח את הפיקוד על כל הדברים האלה, הוא זה שנכנס לתא ונצמד לגרעין שלי ועושה את כל הפעולות שהוא צריך. אני מפספסת פה הרבה, כשאני לא רואה מה מצב ה-T3 שלי. בוא נגיד שגם ה-T3 בסדר, סבבה? ה-T3 בסדר, המרה מצוינת. כלומר, לקחנו אותו עד לתא, ועכשיו צריך לקרות גם משהו שם. כלומר, בשביל להפוך את ה-T4 שהגיע, להפוך אותו ל-T3 בתא, הוא צריך מלא חומרים שמשתתפים בתהליך הזה. כלומר, יכולים לקרות כל כך הרבה תקלות, בכל כך הרבה דברים בדרך, חוץ מהייצור של הבלוטה, שבעצם רק על זה מסתכלים. אני צריכה גם אנזימים שיעזרו לי להמרה הזאת שנמצאת שם. יש איזשהו אנזים שנקרא TPO, שזה Thyroid
אוקסידז, משהו כזה, Mm. אוקיי? שהוא חייב חומרים מסוימים. הוא חייב חומרים מסוימים, אם לא יהיה לו, לדוגמה, ברזל. אם לא יהיה לו, למשל, סלניום, הוא לא יוכל לעשות את ההמרה הזאת. Mhm. עכשיו, מה הקשר? ברזל וזה, כמה הכל נשים קשור. את מכירה שהן חסרות בברזל, במיוחד מלא. בגיל הפוריות שלהן. ברזל וויטמין D. ויטמין D זה משתתף. כמעט לכל בן אדם שסובל מעודף משקל, יש חסר בוויטמין D, וזה גם אחד מהדברים שמשפעלים בעצם את ה-T3 הזה, שעוזרים לו להגיע לשכל, שמשפעלים את האנזים הזה שעושה את ההמרה. אבל תשמעי את הקטע, אני יכולה להגיד לך, בקליניקה שלי עד היום, 3 גברים בלבד, היו לו חסרים בוויטמין D. 3 בלבד. כלומר, עד היום, כל מי שנכנס בשערי הקליניקה שלי היה חסר בוויטמין D. מצעירים בני 12 ועד מבוגרים. 3 שלא היו חסרים. לא היו, אמרתי 3 שלא היו חשבתי חסרים. שהיו חסרים, אמרתי, מבורכים. זהו, איפה את עובדת? מבורכים, והם גם גברים, לא יודעת, אולי הם מבלים יותר בחוץ, אחד מהם באמת גולש, אז אולי בגלל זה, אבל תכלס, רובנו חסרים בוויטמין D. Mhm. וגם, אם אתם לא מבקשים את הבדיקה הזאת, לא נותנים לכם אותה. אתם צריכים לדרוש אותה באופן יזום. אז כמו הרבה דברים שאנחנו אומרות פה, אוקיי? שהכל קשור. זאת אומרת, זה שיש לי תת פעילות של בלוטת התריס, ולמרות שאני אולי לוקחת את ההורמונים החלופיים, בואו נסביר להם בכלל מה זה ההורמון הזה. מה זה ההורמון הזה, היוטירוקס או הלטרוקסין שאנחנו מקבלים כתרופה? מה זה הדבר הזה? זה בסך הכל הורמון סינתטי שמחליף את ה-T4. את ה-T4, לא את ה-T3, את וזה ה-T4. חשוב. הגוף צריך לקחת את הסינתטי הזה ולהמיר אותו ל-T3, ואתם רואים איזה פלא, כל דבר סינתטי שהגוף מקבל, יש לו קצת בעיה עם ההמרה שלו. מה לעשות? זה לא טבעי. זאת אומרת שגם אם אני לוקחת את ה-T4, והרופא בודק אותי, איך הוא בודק? הוא בודק את ה-TSH, כן? לפני שהתחלתי. אגב, זה בקשר הפוך, אז נסביר את זה רגע, שאם אם חסר לי T3 או T4, אז ה-TSH שלי יהיה גבוה. למה? כי אמרנו שהתפקיד שלו זה לאותת לבלוטה, את צריכה לעבוד. נכון? אז הוא יהיה גבוה. התת פעילות בעצם תתבטא ב-TSH גבוה, וכשהיא חוזרת לנורמה, אז הכל בסדר. הרבה פעמים גם נשים שלוקחות את התרופות האלה, ואנחנו עושות מעקב, ובודקים רק את ה-TSH. עכשיו, הן עדיין עייפות, הן עדיין לא מצליחות לרדת במשקל, הן עדיין סובלות מיובש, כן, יש עוד סימפטומים כאלה וואי, יש מלא. יש יובש בעור. את אמרת לי משהו שאני לא ידעתי, את חייבת לספר. וואו, תקשיבו, אני שמעתי איזו הרצאה לפני המון שנים, ומאז אני בודקת את זה. תצפיתית, זה עובד אחד לאחד. אצל נשים שחסר להם, יש בעיה, יש להם תת-ריסיות, השליש גבה החיצוני הוא די מרוקן. אני יכולה להעיד על עצמי שאצלי זה היה ככה. אני יכולה להעיד על הבת שלי שככה ראיתי את זה. אז עכשיו, היום יותר קשה לראות את זה, כי מלא נשים עושות מיקרובליידינג ומשלימות את הגבות והכל, אבל שתדעו. אפשר לשאול. ממש לשאול. זה תגלית מטורפת. ממש, ממש. תסתכלו על הגבות, על השליש החיצוני שלכם, וזה תצפית מדהימה. מאז אני לא הפסיקה להסתכל על נשים על הגבות. בקליניקה אני עושה אבחון, ואני שואלת אותה שאלות רציניות, ואז אני שואלת אותה, את עושה מיקרובליידינג? כזה, או... לא, אבל זה משמעותי, כן? זה חלק מהסימפטומים. אגב, עם כל הסימפטומים שאנחנו יודעים שיש בתת פעילות של בלוטת התריס, יש חלק גדול מהאנשים שכבר יש להם ערכים לא תקינים בדם, ועדיין הן לא סימפטומטיות. למה אני אומרת את זה? כי כל המטרה של למה אנחנו נפגשות פה, כן, בכלל, למה התחלנו את הדבר הזה, זה כדי להעביר לכם את מדע בלוטה. מדע בלוטה. לא, בכלל, כל הפודקאסט מדע, עכשיו יש לי בלקאוט של המילה, של מניעה. נכון. אנחנו לא מחכות לסימפטומים. כשיש כבר סימפטומים, זה אומר, אוקיי, זה כבר, משהו כבר באמת השתבש. זאת אומרת, גם אם אני עושה בדיקות תקופתיות רגילות, וה-TSH שלי גבוה, או T3 שלי נמוך, או T4 שלי נמוך, לא משנה. בהנחה שקיבלת אותם, בואי. בהנחה שקיבלתי, כן. צריך להתעקש הרבה פעמים, כמו שאנחנו אומרות, תתעקשו, מגיע לכם, אתם משלמים, בקשו את כל הבדיקות, לא, שלא יעשו לכם חצי פרופיל. אתם יודעים איזה תשובות הרבה פעמים אני מקבלת ממטופלות, שאני אומרת להם, תבקשי את ה-T3 ואת ה-T4 ולא רק את ה-TSH, היא חוזרת אליי ואומרת לי,
הרופא אמר לי שה-TS שלי בסדר, אז לא צריך לבדוק את יופי, ה-T3 אז הנה אנחנו ו-T4. אומרות את זה בריש גלי. אם עשיתם TSH ולא בדקתם T3 ו-T4, עשיתם רק שליש בדיקה. אי אפשר להסיק מזה אם יש תת פעילות או עודף פעילות, כי בסוף מה שצריך זה לראות בפועל כמה T3 יש. זהו, אל תתפשרו. אז התחלתי להגיד על הסימפטומים, שגם אם אין סימפטומים, אבל יש לי כבר ערכים לא תקינים, אני לא מחכה. למה? כי זה יפגוש אותי באיזשהו שלב, ואז הסימפטומים יהיו יותר משמעותיים, וההשפעה, הרי אמרנו שה-T3 הזה קיים, כל הגוף שלי צריך אותו, אז למה להחסיר אותו? למה לחכות לסימפטומים? כן, בכלל זה קטע של רפואה מערבית, כן? אם אין רק אם סימפטומים, אתה לא... מת. באמת. רק אם אתה, באמת, אם אתה מראה סימנים שגורמים לך להגיע למיון, אז בעצם מתחילים להתייחס אליך. לא, זה באמת, זו רפואת אמת. סימפטומים, אם אין סימפטומים לא מטפלים, אבל אנחנו פה בשביל להגיד לכם אנחנו מאמינות ברפואת המניעה, למה לחכות שיהיה? אז תבדקו, תבקשו, תבדקו, תתעקשו, וגם אם אין סימפטומים ואתם מרגישות נהדר, זה לא אומר שלא צריך לאזן. כי יש דברים גם שקורים בגוף שאתם לא ישר מרגישים. בואי, סרטן מתחיל, אף אחד לא מרגיש את הסרטן שמתחיל. נכון, אוקיי? או את הסוכר. או טרשת עורקים. אתה לא מרגיש את הטרשת עורקים, אתה אחר כך מרגיש את ההתקף לב, ואתה אחר כך מרגיש את השבץ, אבל את הטרשת שנוצרת ונבנית שמה לאורך שנים, אתה לא מרגיש. נכון. אותו דבר עם הבלוטה שלנו, ובעצם כל דבר בגוף שלנו. שום דבר לא קורה בום טרח. זה נבנה לאט וביסודיות, אבל באמת, כשאתן מודעות ומודעים לכל הדברים שיכולים להשפיע על הבלוטה, ובואי, רוב הסימפטומים הם סימפטומים שאתה לא יכול לקשר בהכרח לבלוטה. כלומר, אני עייפה? בסדר, לא ישנתי בלילה. חרדה, יכול להיות מחוסר שינה, יכול להיות מסטרס, מיליון ואחת דברים יכולים לקרות. טריה. מיליון ואחת דברים יכולים לקרות, נכון? כלומר, זה שום דבר, יש לי יצירות, כמו שאמרנו קודם, זה יכול להיות בגלל אלף ואחת דברים. אבל אין דברים שהם ככה, שאנחנו יכולים, אולי חשיפה לקור. חוץ מהגבות. הגבות. נכון. הגבות זה, יש לו את כל התסמינים, אבל הגבות של השלמות לא, זה לא הבלוטה. אבל, והקור. והתחושת קור זה גם משהו מאוד מאפיין שלה, לא כולם יחוו את כל התסמינים, בואו. יש כאלה שיחוו את זה, יש כאלה שיחוו את זה, לא כולם יחוו את הכל. אבל זה בדיקה פשוטה, אז למה לא לעשות אותה פעם בשנה? באמת, כאילו, אתם anyway לוקחים לכם דם, אז יאללה, שיקחו עוד קצת גם בשבילה. טוב, אז בואי עכשיו נדבר על מה זה נקרא? למה זה קורה בכלל. כן. וזה, אני חושבת שהתחלנו בכלל את השיח הזה מתוך הצורך להעביר את המסר הזה, שזה לא מספיק לדעת שיש לי, אלא צריך לדעת גם למה יש לי. איזה סוג יש לי. איזה סוג יש לי, בדיוק. אז באחוזים מאוד גבוהים, היה לנו קשה למצוא את האחוזים המדויקים, כי זה תלוי באוכלוסייה ותלוי במדינה. אבל לפחות 50%, זה אפשר להגיד. אפשר להגיד גם בין 50 בין 50 ל-80%. אפשר להגיד, אפשר. מכל המקרים של תת פעילות בבלוטת התריס, אם ממקור אוטואימוני. מה זה אומר? זו מחלה שנקראת השימוטו, זה נשמע כזה, זו מחלה יפנית מסתורית, אבל זה לא, כן? 80% מהנשים, בין 50 ל-80, שמסתובבות עם תת פעילות של בלוטת התריס, מסתובבות עם המחלה הזאת, השימוטו. אני לא אשכח אותה בחיים, כי יש כל כך הרבה שלומדים את כל המחלות, אז את עושה קונוטציות, כן? כל השמות, המחלות, למבחן בלימודי התזונה, צריכה לזכור מיליון דברים. אז זה היה איש עם אוטו. זהו, איש עם אוטו, זאת המחלה, איש עם אוטו. אז למה זה חשוב לדעת? או אני אתחיל מזה שכשמגיעה אליי מטופלת, ואני עושה לה אבחון, נוטלת יוטירוקס, מעולה, יש לך תת פעילות של בלוטת התריס, על איזה רקע? מסתכלות עליי ככה. על רקע תת פעילות, מה זה אומר? מה זה על איזה רקע? אוטואימוני, לא אוטואימוני, בדקו נוגדנים, לא בדקו נוגדנים, אין להם מושג, וזה מרתיח לי את הדם וגם לך. נכון, כי אני אומרת, זו בדיקה פשוטה. זו באמת בדיקה פשוטה, זה לא בדיקת דם שצריך להשקיע בה מיליונים של כסף, זה לא בדיקות הדמיה שהן מאוד יקרות, זו בדיקה דם פשוטה. למה לחסוך עלינו? למה לחסוך עלינו, באמת? זה מכעיס אותי, כי אני יודעת שכל כך הרבה דברים, אנשים יכולים לחיות הרבה יותר טוב, כשהם ידעו מה יש להם. ואז הם ידעו איך לטפל בזה. למה חשוב לדעת? למה זה לא מספיק? מה זה, אבל היא מאוזנת, אני לוקחת את היוטירוקס והכל טוב, למה חשוב לדעת? אז תראו, קודם כל, כשיש לכם תת פעילות, אם היא לא מטופלת נכון, היא רק הולכת ומדרדרת, אוקיי? אתם יכולים להגיע למצב שהבלוטה שלכם בכלל לא תתפקד,
בסדר? כמו לבלב, שהוא מתחיל עם סכרת, טרום סכרת, הופך להיות סכרת, הופך להיות סכרת קשה, מת. הופך להיות סוכרת סוג אחד, שאין בדיוק. לבלב. אותו כנ"ל פה, כל דבר שאנחנו לא מטפלים בו כמו שצריך, רק נותנים בלי להבין, רגע, שנייה, מה אני יכול עוד לעשות כדי... מה גרם למחלה אוטואימונית בכלל? בדיוק. למה? מה זה מחלה אוטואימונית? או, יהיה לנו תגיד. פרק שלם על זה, חייבות, כן, כי זה חייבות, נושא אנחנו חם, מדברים על כולם זה חולים מאוד. במחלות אוטואימוניות. נכון. מחלה אוטואימונית זה מחלה שבה תאי החיסון שלי תוקפים לא רק את מה שהם אמורים לתקוף, חיידקים, וירוסים, כל מיני דברים שמסתובבים בגוף, אלא תאים עצמיים שלי. הם מתבלבלים, רק אם מערכת הם החיסון מתבלבלים. מתבלבלת. היא נכון, מתבלבלת, אוקיי. היא מתבלבלת, וזה קורה גם משלל סיבות. אז הם משפחה מאוד מאוד רחבה של מחלות, שהאב שלהם הוא משותף. אז אם מערכת החיסון שלי החליטה לתקוף את בלוטת התריס, אז יש לי השימוטו, ואם מערכת החיסון שלי החליטה לתקוף את העור, אז יש לי פסוריאזיס, ואם היא החליטה לתקוף את מערכת העיכול, אז יש לי קרונוקוליטיס וכן הלאה. בדיוק. אבל אז הביטוי של המחלות האלה, הוא מקור הוא אחד. מאוד שונה, כן. והן באמת שונות בטירוף, כן? אבל משהו בכל המחלות האלה מתרגר את מערכת החיסון שלי. הטיפול, כמו שאנחנו יודעים, אין מה לעשות, אנחנו נגיד את זה שוב, הטיפול היום הוא סימפטומטי. זאת אומרת, יש לי קרון, אני מקבל תרופות נגד ביולוגיות, דלקת, כן. יופי. אני רוצה להבין, אם מערכת החיסון שלי תוקפת לי את בלוטת התריס, אני רוצה להבין למה. אולי, כן, יש משהו במזון שלי, בחומרים בסביבה שאני שלי. נחשפת אליהם, נכון. בכל מיני חומרים, בסטרס, כל מיני דברים שיש לי שם אפשרות להוריד את מה שגורם לה לתקוף. את הרגישות הזאת. כן. בדיוק. ותקשיבו, רואים המון מחקרים שמראים, יש כמה מובילים, לפחות במזון שלנו, כי בסביבה יש המון רעלנים, בסדר? אנחנו יודעים שיש המון המון רעלנים, ותדעו שהבלוטה שלי היא בלוטה קטנה, אבל אם רעלן שנכנס אליי דומה ליוד, שאותו היא שואבת ישר מהדם, היא מרגישה יוד, היא ישר שואבת מהדם, אבל אם יש משהו שדומה קצת ליוד, והיא שואבת גם אותו, אז הנה נכנסו לרעלים פנימה, פנימה, פנימה עמוק לתוך הבלוטה. היא לא יכולה לעשות עם זה, היא לא יכולה לייצר עם זה, זה מרעיל לה את כל האזור, וזה גם מאותת למערכת החיסון, בו יש פה דברים שלא קשורים. והנה פתאום מגיעה מערכת החיסון, נכנסים תאי T פנימה, ומתחילה שם פעילות. כשאתם רואים לפעמים הגדלה של הבלוטה, זה הרבה פעמים בגלל הפעילות של מערכת החיסון בתוך הבלוטה. יש שם הרבה כלי דם שנוצרים מחדש, ופתאום יש מה שנקרא זפק, אוקיי? זה יכול לבוא גם במצב של תת פעילות, וזה יכול לבוא גם במצב של יתר פעילות, אוקיי? אבל פתאום נפוח לי פה. מה זה הדבר הזה? כן, לא להתעלם מזה, כאילו לא. צריך לבדוק את זה. לא. אבל אנחנו יודעים שיש כמה דברים שמטרגטים, ואנחנו יודעים שמטרגטים את מערכת החיסון, מהדברים שאנחנו אוכלים. בוא ניתן 4 עיקרים. יאללה, גו. הראשון הוא גלוטן. לא יעזור, תמיד, תמיד, כאילו, זה לא רק בגלל שאנחנו באות מהאסכולה הקטוגנית הדלה בפחמימה, זה לא, זה באמת, אנחנו לא נגד דגנים כדגנים, אנחנו נגדם כי יש בהם הרבה פעמים בעיקר גלוטן. הגלוטן, הוא עושה כמה דברים. אחד, יש לו יכולת מימיקינג, הוא עושה חיקוי של תאים של הבלוטה, בעצם. נכון? של הבלוטה? מה? הוא עושה חיקוי, מה הוא מחכה? לא, הוא מחכה את האנטיגנים. את החלבונים, כן, הוא מחכה את החלבונים שהבלוטה בעצם מפעילה בשביל ההמרה הזאת. יופי. ואז מערכת החיסון בעצם מתבלבלת. רגע, יש לי פה אנטיגנים של לא כמו שהם אמורים להיות, אז היא תוקפת. זה דבר ראשון. דבר שני שגלוטן עושה, וגם על זה יהיה פרק שלם מתישהו. גם דיברנו על זה הרבה, על הגלוטן בפרק. על מעי דליף. נכון. שבעצם הבסיס של רוב המחלות האוטואימוניות מתחילות בכלל במעי. שממצב שהמעי שלי הוא מאוד מאוד בררן ומכניס לתוכו רק את מה שהוא צריך, נוצרים לי כל מיני חורים, ויש פשוט דולף, כל מיני דברים שלא אמורים להיכנס למערכת החיסון שלי דולפים, ואז מערכת החיסון יוצאת משליטה ותוקפת כל מיני דברים.
שזה התפקיד שלה, דרך זה אגב. התפקיד שלה, נכון, אבל אם אם הגוף שלי לא פועל כמו שצריך, אז זה שרשרת. את יודעת אז שצליאקים, כלומר, אם מסתכלים על חולי השימוטו, הם פי 10 יותר חולים בצליאק, ביחס לאוכלוסייה הכללית. מהמם. כלומר, אתם מספיק לראות את הנתון הזה בשביל להבין שיש קשר בין הדברים. בדרך כלל שיש לך מחלה אוטואימונית אחת, הרבה פעמים יהיו עוד מחלות אוטואימוניות. ממש, כאילו, אני הרבה פעמים רואה גם פסוריאזיס וגם דלקת פרקים, גם צליאק וגם סוכרת סוג 1, אבל הם במקרה יושבים על אותו גן. אבל עוד פעם, אם מערכת החיסון שלי לא מאוזנת, אז הסבירות שהיא תתקוף לא באופן תקין בעוד מקומות היא גדולה. אז אני רק חוזרת להשלים את העניין של הגלוטן, שגלוטן יש לו קשר ישיר, שאי אפשר, כאילו, לא לדבר עליו בהקשר של מחלות אוטואימוניות. למעי דליף הוא גורם פיזית למצב שנקרא מעי דליף, ששם מתחילות רוב המחלות האוטואימוניות. אז זה אחד. יש לנו את הלקטוז. ויש לנו את הקזאין, גם את הקזאין הלקטוז, וגם אבל את גם את הגזאין, אבל הלקטוז. תראו, תכף תשמעו את האישו פה. אז אנחנו יודעים שדברי חלב מעוררים מאוד את מערכת החיסון, אנחנו יודעים שסויה מעוררת את מערכת החיסון, אנחנו יודעים שגלוטן מעורר את מערכת החיסון, אבל ספציפית, גם עם אנשים שסובלים, דרך אגב, גם שם רואים בעיות עם רגישות ללקטוז, יותר אצל אנשים עם בעיות בבלוטת התריס. יש יותר רגישות ללקטוז. יותר רגישות. עכשיו תראו, אתם לוקחים, נגיד יש לכם תת פעילות, אתם לוקחים את התרופה, אבל כמה מתוך התרופה אתם בכלל סופגים אם יש לכם בעיה בלפרק את התרופה ולספוג אותה? בגלל שהמעי שלכם לא בריא. לא משנה אם זה צליאק, לא משנה אם זה רגישות ללקטוז, לא משנה. כל הדברים האלה שעושים את המעי שלנו פחות בריא, זה אומר שהכל יספג הרבה פחות טוב. כל הדברים שאני אמורה להזין את הגוף שלי, נספגים הרבה פחות טוב. כי נכון. ככה זה. אבל יש לנו שם עוד אחד, נכון? הלקטינים האלה. יש את הלקטינים, יש את הקזאין, שגם הוא מחכה כל מיני תאים וכל מיני אנטיגנים של וירוסים כמו הגלוטן, ויש חומרים כמו חומרים משמרים, צבעי מאכל, חומרי הלכה, משפרי חומציות, מעכבי חומציות, כל הדברים האלה. תזכרו, הם לא עוברים רק במערכת העיכול ויוצאים. מה שאנחנו מכניסים לפה הולך לדם שלנו, והם משבשים את הפעילות שלנו. אז ההיגיון, סליחה, ענבל לי, הכל טוב? כאילו ההיגיון הטיפולי הוא כזה. אני אקח, אם צריך את ההורמון, אני אקח. כן, אני רוצה שהגוף שלי יקבל את מה שהוא צריך, אבל כדי שיהיה לזה השפעה טובה, כן, אני לא יכולה להמשיך לאכול את כל מה שמתרגר את מערכת החיסון שלי כל הזמן, בגלל הדברים האלה היא תוקפת את הבלוטה, אבל מצד שני לקחת את ההורמון, זאת אומרת, זה חייב לבוא ביחד. נכון. אני לא רק מעמיסה עוד הורמון, אלא אני רוצה לגרוע מהגוף שלי את מה שגורם למחלות האלה מלכתחילה, וזה כל כך חשוב. את צודקת, אבל תראי, אנחנו יודעות שאפשר לבדוק את הנוגדנים האלה. נכון. אנחנו יודעים, יש שתי בדיקות שאנחנו יכולים לבקש בנוסף ל-T3, T4 ו-TSH, יש עוד שתי בדיקות שנקרא TPO אנטיבאדי ו-TG אנטיבאדי, אוקיי? ה-TPO הוא בעצם מסתכל על נוגדנים כנגד אותו אנזים שעושה את ההמרה הזאת מה-T4 ל-T3, אוקיי? והשני הוא נגד חלבון ספציפי שמשתתף בבנייה הזאת של של T3? של ה-T3, כן, אוקיי? כלומר, אני יכולה לבדוק את זה. בואו תבדקו את זה לפחות פעם בחיים. אם אתם לוקחים את התרופה, תבינו, יש לי השימוטו או או אין אין לי לי השימוטו. השימוטו? האם יש לי רק תת פעילות כי היא עייפה, כי היא חלשה, אבל לא בהכרח על רקע נוגדני, לא על רקע אוטואימוני. זה משנה לגמרי את התמונה? נכון, כי אם זה על רקע אוטואימוני, כמו שאמרנו, יש עוד דברים שאני יכולה לעשות כדי לעזור לעצמי. אני יכולה למנוע מהגוף שלי את הדברים שגורמים לו לתקוף את הבלוטה שלי מלכתחילה. זה כוח אדיר. זה ממש. בדיוק הכוח הזה, זאת סיבה שאנחנו עוסקות במה שאנחנו עוסקות. כן? אנחנו לא חסרי ישע אל מול המצב, כן? אוקיי, אז יש לי תת פעילות של בלוטת התריס, אבל אני יכולה באופן אקטיבי לעשות דברים שישפרו את התפקוד שלה. משהו אחד, כוכבית חשובה. כשאתם הולכים לעשות את הבדיקה של ה-TPO, את האנטיבאדי TPO, כאילו את הנוגדנים כנגד אותו אנזים, אם אתם צורכות ביוטין,
כי אתן רוצות לשפר את השיער ואת הציפורניים, תדעו שהיא יכולה לשבש את הבדיקה הזאת. אז אם אתם הולכים לעשות את הבדיקה, תפסיקו את הביוטין לפחות שבוע לפני, ואז תלכו לבדיקה, אוקיי? זה ממש חשוב. זה חשוב, ועוד משהו חשוב, באמת חשוב. יש גם עוד כמה משבשים, יש כאלה שלדוגמה, גלולות נגד הריון, אסטרוגן באופן כללי, אז זה יכול להיות או טיפול תחליפי בטיפול בנשים בגיל המעבר, או לחילופין גלולות כנגד הריון בגיל הפוריות, הם גורמים לעלייה של T4 בבדיקות דם. וזה ממסך באמת את כל העניין, כי T4, כמו שאמרנו, אם הוא עולה, ה-TSH יורד, וה-TSH יורד, הרוב אומר, איזה יופי, הכל טוב עם הבלוטה שלך. אז בסוף, שתדעו. כמו שאמרנו, צריך לבדוק את ה-T3. לא יעזור, אין מנוס מזה. את צודקת. אין מנוס מזה. יכול להיות שיש לי מלא T4, זה לא רלוונטי, וזה סתם, זה עלייה סינתטית, זה לא עלייה אמיתית. ועוד נושא מעניין, שאיך אנחנו מדברות, אגב, מי שלא הקשיב לפרק של תאים שמחים, חשוב להקשיב לו, כי אנחנו באמת מסבירות שם על הסטרס וכמה הוא משפיע, וגם פה הוא משפיע. שאנחנו בסטרס ומייצרות הרבה את ההורמון הזה, הידוע לשמצה שנקרא קורטיזול, סתם שאין לנו חיים בלעדיו, אבל בסוף... לא, זה הורמון שמגן עלינו. יותר מדי מכל דבר, גם מהדבר הכי טוב בעולם, זה כבר פחות טוב, אז במקרה של קורטיזול זה ממש ככה, אחד לאחד. את צודקת. אז כשאנחנו בסטרס ועולה אצלנו הורמון הקורטיזול, עולה גם עוד סוג של T3, שנקרא רוורס T3, שהוא בעצם, הרי כשאנחנו בסטרס, הכל הווליום עולה, הכל מטורלל, נכון? כאילו כל הגוף שלנו אנחנו כזה בספידים, כמו ספידים. ואז הגוף בעצם עושה איזושהי בקרה, אומר, רגע, גם ככה הכל על ווליום מלא, אני אעשה את ה-T3, את הרוורס T3, אני אוסיף אותו למערכת, כי הוא עושה שאט-דאון כזה, הוא שנייה אמור להרגיע, להוריד את הווליום. אבל זה הגיוני, הרי בתאים שמחים דיברנו בפרק הזה, שכשאנחנו בסטרס, כל האנרגיה של הגוף מופנית להישרדות שלנו. זאת אומרת שכל התאים שלנו שט-דאון, כל התאים שלנו. זו הסיבה שהריברס T3 מגיע לשם, בזכות הקורטיזול, או בגלל הקורטיזול, הכל שאלה באיפה מסתכלים על זה, ותופס את אותם רצפטורים של ה-T3, ואז ה-T3 לא יכול להגיע באמת לכל האזורים בתא שהוא אמור להגיע אליהם. בגלל זה, שאנחנו בסטרס, ההשפעה של הבלוטה עוד יותר גדולה, ורואים את זה אצל נשים שעברו אירועים, נגיד, מאוד מלחיצים, עיבוד של בן אדם קרוב, משהו שסטרס הביא אותם לקצה, רואים ישר את התגובה של הבלוטה. כמו שאמרנו, זה לא, שוב, אם את בסטרס כרוני, יכול להיות שזה יישאר, וזה בעיה, אבל אם זה איזשהו רגע נקודתי בזמן, ואת עושה את הבדיקות ממש מיד אחרי האירוע, ופתאום ה-T3, אז רגע, שנייה, צריך לתת לזה קצת זמן. לגמרי. ובהקשר של הרוורס T3, אז גם פה, אז אם הוא מופרש, וזה משהו נקודתי מצוין, הוא עושה את העבודה שלו, אבל אם כל הזמן הקולטנים שלי לא פנויים ל-T3, ואמרנו שאנחנו חייבים אותו לתפקוד בסיסי של כל תא ותא בגוף, של כל הגוף שלנו, אז אנחנו בבעיה. אז גם פה הקורטיזול פוגש אותנו בסיבוב. כן, מבאס, אבל זה מה יש. אבל תראה, לפעמים הסיפור אמרנו של התת פעילות לא חייבת לבוא על רקע אוטואימוני. נכון. יש נשים, לדוגמה, שהן ביתר פעילות, ולרפואה אין מה להציע. אין מה להציע. יש לה להציע שני דברים. אחד, או קריטה של הבלוטה, או קריטה חלקית, או מלאה או חלקית, לא חשוב, זה אופציה אחת. אופציה שנייה, זה להרוס את הבלוטה על ידי יוד רדיואקטיבי. זה נשמע רע. זה נשמע רע. שתי האופציות נשמעות רע. את צודקת. זה טיפול די בטוח, כי היוד מגיע רק לבלוטה, היוד הרדיואקטיבי הזה, הוא לא מגיע לאף איבר בגוף, כי אף איבר הגוף לא מסוגל לספוג את היוד. אבל הוא הורג את כל הבלוטה, ואז אני נכנסת לתת פעילות וצריכה לקחת... בדיוק, אבל איך הרפואה עובדת? אוקיי, אם הבלוטה ביתר פעילות, אין לנו פתרון תרופתי לדבר הזה, אנחנו יכולים לקרות אותה חלקית, אנחנו יכולים לקרות אותה מלא, או אנחנו יכולים להרוג אותה דרך טיפול רדיואקטיבי. אז אנחנו פשוט מעבירים את הבן אדם מתת פעילות. מעודף פעילות. מיתר פעילות לתת פעילות. אבל שמה, הם יודעים לתת לך T4. אז אין בעיה. כאילו, הם אומרים, אני אתן לה יוטירוקס, אני אתן לה אלקטרוקסין, וזה יהיה בסדר. אנחנו יודעים להרגיע את הבלוטה. כמו שאנחנו יודעים לעורר את הבלוטה, אנחנו גם יודעים להרגיע אותה.
אני רוצה לשאול אותך לגבי, דיברנו על דברים שאנחנו רוצים להוריד בעצם מהתזונה שלנו כדי לעזור לבלוטה שלי להתאושש. האם יש דברים שאנחנו צריכים להוסיף לתפריט שלנו, לוודא שהם לא חסרים כדי שהיא תתפקד יותר טוב? אז נכון שהזכרנו את הברזל, מהמם. הזכרנו אותו כי הברזל הוא אבן יסוד ב-T3 וב-T4, אוקיי? אז אנחנו הז- צריכים אותו. הזכרנו את הוויטמין D, הזכרנו את הוויטמין D. מה עוד? יש לנו את הסלניום, איך שכחתי אותו? יואו, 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 יואו. שכחתי. לא, לא, הנה, נזכרתי בו, נכון. הסלניום הוא גם, זה מינרל קורט שאנחנו, מאוד קשה לקבל אותו, אבל יש איזה משהו, יש איזה אגוז מיוחד כזה, שהוא יודע לתת לי, בשני אגוזים ביום, הוא יכול לתת לי את כל הקצובה היומית פלוס, בשביל הסלניום. יפה, מיכאל ברזיל. נכון, הכבוד. אגוזי לא ברזיל. לא יותר משניים, תקשיבו, עודף סלניום זה גם, כמו שאמרנו, אלינה אמרה קודם, כל דבר ביתר הוא לא טוב לנו. עד 2 אגוזים ביום מספקים אתכם נהדר. עכשיו, הסלניום הזה גם משתתף בתהליך ההמרה, והוא גם נוגד חמצון מאוד חזק. כי בתהליך הזה של ההמרה נוצרים, מה לעשות, מחמצנים. אחד מהם זה H2O2, שזה מי חמצן, שהוא רדיקל מאוד מאוד תוקפני, ואנחנו רוצים לנטרל אותו. הסלניום יודע לעשות את זה, אוקיי? מעולה. יש לנו את האבץ גם שיש לו תפקיד. נכון. גם לאבץ יש תפקיד, לא ניכנס עמוק, כי כבר לא, רק נערכנו נגיד, מאוד. ויטמין D, כן. ברזל, אבץ, סלניום ויוד, כמובן. יוד, עכשיו עכשיו, הוא תראו. לשני הכיוונים. נכון, זהו. עכשיו, אם אתם כבר צורכים את האלקטרוקסין, בעצם אתם מקבלים הרבה יוד anyway לתוך התזונה שלכם, כי המולקולה הזאת שאתם שומעים T4, זה מולקולה של חלבון שמחוברת אליו 4 אטומים של יוד, מחוברים אליו 4 אטומים של יוד. T3, 3 אטומים של יוד. אבל, אם אתם כבר בעודף ואתם מעמיסים עוד, אתם יכולים לעורר את הבלוטה מדי. לא בטוח שאתם רוצים את זה. עכשיו תראו, אם אתם אוכלי קול, אין לכם בעיות של תת פעילות, ואין לכם בעיות של אובר פעילות, אבל אם אתם אוכלי קול, סביר להניח שלא תהיה לכם בעיה לקבל יוד, מספיק יוד. כי יש את זה בדגים, ויש את זה בפירות ים, ויש את זה בביצים ובדברי חלב. אבל בואו נגיד שאת משתייכת לקבוצת הטבעונים, שאת לא נוגעת בכל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם, את בבעיה. כי את לא תקבלי מספיק יוד לתזונה שלך. אבל כן, אפשר לקבל יוד גם ממקורות אחרים צמחיים, כמו עצות, וגם שם צריך לקחת איש מקצוע, לא כל עצה, כי המינונים הם שונים בין ההצעות השונות. דבר נוסף, תקשיבו, חצי כוס של חמוציות, מסתבר, יש מלא יוד, וואו, יש מלא יוד, יותר מהקצובה היומית, יותר מהקצובה היומית שלנו. אבל בלי סוכר. בלי לא סוכר. מסוכרות. לא, לא, אנחנו רוצים אורגני ולא מסוכרות ומיובשות טבעי, או שתקנו את הקפואים, סבבה. הולך מעולה, אבל אז זה קצת יותר מחצי כוס, אבל בסדר. וגם בתפוח אדמה בינוני, עם הקליפה שלו, אם אתם אוכלים את זה, נגיד, אתם עושים את המעוכים האלה, נכון? את התפוחי אדמה, המעוכים האלה, איך אני אוהבת אותם, אבל לא אכלתי אותם שנים, אבל אני מתה עליהם. תפוח אדמה בינוני נותן לי יותר משליש התצרוכת היומית הנדרשת של יוד. כלומר, אפשר גם לאנשים טבעונים שלא אוכלי קול, יכולים לקבל מספיק יוד. עכשיו, ענבל היא צנועה, ויש לה סיפור מטורף עם בלוטת התריס שלה, ומה זה בא לי שהיא תספר לכם אותו? אני אספר, תקשיבו, אצלי התגלתה תת פעילות בלוטת התריס, דרך אגב, לא על רקע אוטואימוני, את זה אני בדקתי, שנים אחר כך, כן, אבל אמרו לי, אוקיי, את צריכה אני גיליתי את זה אחרי הלידה של הבת שלי, כמו שאמרנו, יש הרבה רעש, הלכתי לאנדוקרינולוג, כי אני בן אדם מאוד יסודי, והוא אמר לי, אוקיי, והטיסט שלי כולה 2.5, כאילו, well within control, מה שנקרא, באמצע הסקאלה. אבל אמרתי לאנדוקרינולוג, זה לא הגיוני שאני עולה במשקל, ואני עולה ועולה ועולה, זה לא הגיוני הדבר הזה, ילדתי ואני ממשיכה לעלות במשקל. הוא אומר, אוקיי, בואו נעשה את כל הבדיקות, עשינו את כל הבדיקות, הוא אמר לי, קחי אלקטרוקסין, לקחתי אלקטרוקסין, ואחרי המון שנים, התחלתי להרהר בעניין, אמרתי, אולי אני אפסיק, אבל אמרו לי, אי אפשר להפסיק, אחרי כל כך הרבה שנים, אי אפשר להפסיק עם האלקטרוקסין. once לקחת, הבלוטה שלך הפכה להיות עצלה, את לא יכולה לקחת את לא יכולה להפסיק לקחת. ואז הקשבתי להמון אנשים חכמים, שאני מאוד סומכת על דעתם, ואמרתי, אני יוצאת לדרך ואני מנסה, בואו נראה מה יקרה. הפסקתי עם ה-T4, באופן טבעי, ה-T4 שהגיע מהאלקטרוקסין, באופן טבעי, ה-TSH עלה, נכון? כי ה-T4 שיש בדם ירד, הכל בסדר. שזה הגיוני. הגיוני. פיצוי. ה-T3 שלי לא זז.
ה-T3 שלי לא זז, ואני דופקת את הראש בקיר ואומרת, בוא'נה, יכול להיות שכל השנים האלה לקחתי סתם את היוטרוקס. אז לא, אני לא מעודדת פה, אומרת את זה בריש גלי לכל אחד לעשות את הניסוי הזה, תעשו את זה בבקרה, ועם איש מקצוע בבקשה, כי צריך להבין גם את הרקע של התת פעילות שלכם. מישהו בתת פעילות על רקע אוטואימוני, זה סיפור אחר לגמרי. נכון, אבל זה זה הסיפור שלי. מעודד, זה כמו הרבה דברים שהם מתחילים לקחת, כמו סטטינים. once התחלת סטטינים, זהו, אין דרך חזרה. או שאומרים את הזריקות להרזיה, לקחת לכל החיים. לא בהכרח. נכון. בסדר? אם אנחנו מבינים את המקור ויודעים איך לעשות את זה נכון, אפשר גם להפסיק אם לא צריך. טוב, אז לסיכום, יס. מסרים חשובים. אחד, גם אם אובחנתם עם תת פעולות של בלוטת התריס, לא, אני לא אגיד גם, אני אגיד ככה. אם אובחנתם, תבדקו מה המקור. אוטואימוני, לא אוטואימוני, למה? כי הסברנו לכם שזה מאוד מאוד חשוב לדעת, כי יש דברים שאתם יכולים לעשות בשביל עצמכם. ויטמינים, מינרלים, תבדקו שיש הכל. כמו כל, יש סיבה למה אנחנו צריכים את הוויטמינים האלה, כן? נכון. כי יש להם תפקיד בכל דבר בגוף, אז תבדקו שיש מספיק D וברזל, ותאכלו אגוזי ברזיל, ותאכלו קצת תוחמניות בלי סוכר. ותנו, אם את בתת פעילות, את צריכה לעורר את הכל, נכון, כולל את תזוזה. הבלוטה, תזוזה עוזרת מאוד לעורר אז את זה כבר הבלוטה. יש פרק, אז זה נכון. פרק אחרון, פרק 10 על תזוזה. נכון. ואיזון סטרס. איזון סטרס, כן, יש לו משמעות, כן, כי הוא פוגע. רוצים להוריד את הקורטיזול? זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. אז המסר הוא אופטימי. לגמרי. שגם אם אובחנתם עם תת פעילות, ובאמת, הנה, זה לא באמת משנה מה הרקע, צריך לעשות את הדיפרנציאציה, והטיפול וההתנהגות וההימנעות או הוספה יהיו קצת שונים, אבל יש עוד דברים שכולם יכולים לעשות, ולא רק לקחת את התרופה, ולפעמים אפילו אפשר להוריד את המינון שלה, אפשר לאושש את בלוטת התריס בעוד דרכים, וזה חדשות נהדרות. איזה באסה זה להרגיש חסר אונים כשיש משהו שאפשר לעשות. נכון. אז לא לשכוח, לבקש מהרופא, TSH, T3, T4 ונוגדנים, שיש לנו כנגד הבלוטה, ואני מקווה שאנחנו שולחות אתכם עם צעידה ממש טובה לדרך. לדעתי כן. ומי שהקשיב לפרק, ובטוח מכיר נשים שסובלות מתת פעילות של בלוטת התריס, בבקשה תעבירו להם את הפרק, כי אנחנו רוצות שכולם ייהנו מכל הידע הזה שהוא בחינם והוא כיף. אם אהבתם את הפרק, תעשו לנו לייק, נכון? בטח. ואם יש לכם שאלות, תכתבו לנו שאלות, אנחנו מאוד אוהבות לענות על שאלות בעיקר. וצוות שוקו וניל, נסיים בפרק, היינו פה. עד הפעם הבאה. ביי.